זו השעה השנייה שלנו עד השעה 9. אנחנו מזכירים שהשידורים החיים ברשת נמשכים לאורך כל היום עד השעה 5. בהמשך התוכנית 1,800 עובדי מפעל בדרום בסכנת פיטורים. אנחנו נשוחח עם אחד מהעובדים שנאבקים על פרנסתם. חבר הכנסת אופיר אקוניס מחלק מחשבים וטאבלטים לילדים. אישית. מכיסו. הוא עצמו מחלק טאבלטים ומחשבים. אם אתם רוצים, זה הטלפון, זו הכתובת, סתם. שימו לב לנושא הבא. כן. מה המתכון הנכון ביותר לירידה במשקל ומהי הדיאטה שהוכחה כמוצלחת ביותר? וגם נפגוש שני ישראלים שזכו במדליות באליפות אירופה בג'יו-ג'יטסו. והשמיעו את התקווה מהאייפון, כי לגרמנים לא היה את המנון ישראל. אני יכול להמשיך את המשפט הזה ב1000 דרכים שונות. אחת. לא, אני לא יכול. אז אתה לא יכול. מפעל מייקרון בדרום, שמעסיק 1,800 עובדים, מתקשה למצוא רוכשים ונמצא בסכנת סגירה. הנה עופר הירש עובד במפעל. אהלן, כשרצו לסגור את פרי גליל. כמה עובדים יש בפרי גליל? כמה מאות? בודדות? הארץ רעשה. אצלכם 1,800 אנשים עומדים אולי ללכת הביתה ואף אחד לא מדבר על זה. נכון, רק תיקון קטן, אנחנו לא מתקשים למצוא רוכשים. ישנם 3 רוכשים פוטנציאליים שכבר הביעו עניין ברכישת המפעל, כשאחד מהם זה בעצם ההנהלה יחד עם העובדים, עם עידוד של משקיע נוסף, הביעו עניין לרכוש את המפעל. אבל, אני אספר טיפה את הסיפור בגדול. לפני כחצי שנה הודיעה חברת מייקרון העולמית על יציאתה מארץ ישראל. מדוע? למה? משיקולים כאלו ואחרים, לא פירטו... גם כאלו וגם אחרים. בוודאי. והודיעו לנו שתוך שנה, אם לא יימצא רוכש, המפעל ילך לתהליך של סגירה, שאמורה להתבצע בסביבות סוף 2014, תחילת 2015, שישלח 1,800 עובדים הביתה. ההנהלה עשתה מאמצים מאוד מאוד כבירים למצוא 3 רוכשים פוטנציאליים. יש אגב לציין שאתם מפעל רווחי. מפעל רווחי לחלוטין שמייצר מוצרים באיכות גבוהה מאוד, יש קונים, יש לקוחות, אנחנו עובדים בצורה יפה. שבבי זיכרון, שגם נמצאים בפלאפונים של כמעט רוב האוכלוסייה, 50% מהפלאפונים לפי דעתי יש להם את הזיכרונות שלנו שמיוצרים בקריית גת. ונמצאו 3 רוכשים, כאשר הודיעו לנו שבמהלך חודש יוני אמורה להתקבל החלטה עם איזה מהרוכשים מתקדמים לסגירת עסקה. אנחנו היינו בטוחים שהכל טוב ויפה, אנחנו ממשיכים, נפתח את התעסוקה שלנו, כשלפתע קיבלנו הודעה דרך התקשורת, לפחות אני, שאינטל רוצה את הבניין לעצמה. חברת אינטל, הבניין הוא של אינטל, הוא הוחכר לחברת מייקרון ל-24 שנים בתשלום מראש. שכמה זמן עבר מאז? 2. אוקיי. אז מה זאת אומרת הם רוצים את הבניין לעצמם? הם הזכירו אותו ל-24 שנים. נכון, אבל בעצם מהרגע שחברת מייקרון הודיעה שהם עומדים לצאת מהארץ, אז אחת האפשרות הייתה שאינטל תיקח את המפעל, אבל הם בתחילת הדרך לא הביעו עניין בכלל במפעל הזה, ונתנו לנו את הדרך למצוא את הרוכשים. נמצאו רוכשים, יש אפשרות לרכישה, אינטל מגיעה ומודיעה שרוצה את הבניין לעצמה, בלי שום התחייבות לקליטת עובדים. אוקיי, ואם הם לוקחים את הבניין, אז זה אומר שהעסקה לא יכולה לצאת לפועל? אי אפשר להעביר את המפעל לבניין אחר? אם הבניין ילך לאינטל, המחירה לא תצא לפועל. מדוע? כי אין בניין אחר. להקים בניין כזה, זה עלות של סדר גודל של $2 מיליארד, זה לא בר השגה. ואין אף בניין אחר במדינה שיכול להכיל את המפעל הזה? כרגע אין שום בניין שיכול להכיל את המפעל הזה. מה גם שהמכונות מייצרות, זה פס ייצור שעובד. אז כמה זמן יש עד שתדעו מה גורלכם? כרגע אנחנו לא ממש יודעים. יש איזושהי הקפאה, קיפאון בתהליך בגלל ההודעה של אינטל. זאת אומרת, אינטל רוצים את הבניין והם ישלחו 1,700 או 1,800 עובדים הביתה כי בא להם על הבניין. עד כמה שאנחנו יודעים, כן. הם ישלחו, הם לא מוכנים להתחייב בשום צורה שהיא להעסקת העובדים, כאשר מחירה תבטיח את המשך העסקה של מרבית העובדים. מה קורה עם העובדים עכשיו? זאת אומרת, מגיעים בבוקר למפעל המצב רוח על הפנים. זה דבר שאפשר להניח. חוסר ודאות מוחלט. אנשים פשוט בפאניקה. תחשבו, אנשים יש משכנתאות, חינוך לילדים, צריך אוכל, הם לא יודעים מה קורה, מה יוליד יום בכלל. מתחילים לחפש עבודות אחרות? כן, יש חלק מהעובדים שכבר מצאו עבודות, זה בעידוד, זה תהליך מושכל לחלוטין, גם בגלל זה הודיעו לנו מראש על התהליך. מי שרצה לצאת יצא, חיבקנו אותו, אנחנו אוהבים את כולם, גם מי שעזב אותנו. הרבה עבודה באזור קריית גת? לא, אין בכלל היצע עבודה באזור הדרום, זה 1,800 איש, רובם מהנדסים וטכנאים. אני לא חושב שהשוק באופן כללי בארץ יכול להכיל כמות כזאת פתאומית, זה משהו שהוא בלתי נתפס בכלל. זה לא 50 מהנדסים אז איך אתה מסביר שאף אחד לא מדבר על זה? לא ברור לנו.
ובגלל זה אנחנו יוצאים היום לאיזושהי מחאה קטנה. אבל השאלה אם אפשר לעשות משהו, האם המדינה או הציבור, מישהו יכול לעשות משהו, או שזה פשוט עסקאות כלכליות שנחתכות בין חברות הענק הבינלאומיות, וכשחוטבים עצים ניתזים שבבים, מה שנקרא, דיגיטליים. קודם כל, 1800 זה לא שבבים, זה לא שבבי עץ, זה יער שלם. זה סדר גודל קצת אחר. כן אפשר להפעיל לחצים, הממשלה, שר הכלכלה, שר האוצר, יכולים להפעיל לחץ על אינטל, כדי שתתחייב. אין לנו שום דבר נגד אינטל, אגב. זה גם אופציה אפשרית. אנחנו פשוט רוצים או שהם יתחייבו להמשך העסקה של מרבית העובדים, או שלא יפריעו לתהליך המחירה. שיתנו לנו, המחירה היא ודאית, יש קונים, יש אפשרות להמשיך את התעסוקה של מרבית העובדים בקריית גת. אקוניס. בר פתרון באופן מוחלט. אני אגיד לך גם למה, קודם כל, אני אופטימי מטבעי, אתם יודעים, קודם כל מדובר על סוף שנת 2014, אם שמעתי נכון, אנחנו מאוד רחוקים מהתאריך הזה, ולכן גם לשאלתך, איך זה שזה לא על סדר היום הציבורי, מטבע הדברים על סדר היום הציבורי, הם הדברים שקשורים להיום, ולא לעוד שנה וחצי. אז זה יהיה, אני מקווה שזה לא יהיה, דרך אגב, כי לטעמי יימצא פתרון. חברת אינטל, קודם כל, אם רוצה את הבניין, כנראה שרוצה לפעול בבניין, והיא רוצה להגדיל את נפח הפעילות שלה בישראל, שהוא דבר מבורך בפני עצמו. אני חושב שאם יש רוכשים, אני לא בטוח שעלות הבניין, לא יודע מאיפה המספר 2 מיליארד שקל, דולר? אני לא בטוח שבימינו אלה הם עלויות. זה מפעל... יכול להיות, אני לא יודע, אני אומר באמת שאני לא יודע, אבל אין לי כל ספק שימצא הפתרון 1,700 העובדים שלכם. אתה יודע להרים טלפון לראש הממשלה ולהגיד לו... אפשר לדבר עם שר האוצר, כפי שאמרת, ועם שר הכלכלה, ואני לא צריך להרים טלפון לראש הממשלה, כי אני רואה אותו עוד שעה וחצי בפרויקט שלנו. סליחה, אנחנו פנינו גם לנפתלי בנט וגם ליאיר לפיד דרך הפייסבוק עם הפוליטיקה החדשה. יאיר לפיד אכן ענה, בנט בדממת אלחוט, ואני אשמח אם הוא יגיב לנו. באינטל ישראל בחרו שלא להגיב.